כי לא משנה מה המציאות שלך, לא חייב שיהיה לך רע. כל שכן שהסמים לא באמת חזקים כמו החושים. כאילו תמיד החושים יותר חזקים מהסמים, וגם בן אדם לא באמת תחת השפעת סמים שהוא לא מבדיל בין קיר ללא קיר. אבל בעיקרון, אם עובדים מסודר, לא משנה שיש סמים, אין סמים. עכשיו, דבר נוסף, יש הרבה שיטות בעולם שעובדות. אבל אם נגיד יסיימו את הבן אדם, זה לא יעבוד לו. נגיד לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד שרגיל נגיד לחשוב חיובי, נניח, אז אם נגיד יסממו אותו, הוא פתאום, הוא כאילו יצא מפוקוס, ואז הוא לא יחשוב חיובי או משהו, אוקיי? עכשיו, אחד המבחנים, מה שאני אמרתי פעם, איך בן אדם יכול לבחון את עצמו אם משהו הוא למד, אם זה מוטמע לו במערכת או לא, זה כשהוא ישן. כשבן אדם ישן, לצורך העניין, הוא גם כן, תוך כדי שהוא חולם חלום, הוא כאילו לא בשליטה על המוח שלו, כאילו. ואז השאלה היא מה קורה לך בחלום. אם תוך כדי שאתה חולם חלום, אתה פתאום עצבני ואתה לא מטיל ספק ולא נצמד לאמת, והחיים שלך שנים מהחיים פה, זה סימן שגם החיים שלך פה עדיין לא תקינים כל כך. כי אם אתה ב-100% יושב לך במוח הנושא של להצמד לאמת, לבדוק כל הבלגן הזה, גם כשאתה ישן חולם חלום, זה אותו דבר. עכשיו, אם גם תוך כדי שאתה חולם חלום, בשינה הכי עמוקה, אתה אותו דבר, שזה מציאות אחרת, שזה כמו סמי הזיה, שזה זה, אז אותו דבר, זה לא, אין הבדל. ומה שאני מלמד אמור לעבוד לך גם בחלום. מה שאני מלמד, זה אומר, גם מי שאומר, כל הלאה שאני ישן, אני חולם חלום, אני פוגש אישויות אחרות ומציאות אחרת, מה שאני מסביר לך פה זה מספיק חזק, שזה יחלחל, שגם בתוך חלום, גם אם יסממו אותך, גם לא משנה מה, זה יעבוד לך. זה תמיד יעבוד, אין אפשרות שזה לא יעבוד. זה קודם כל לגבי שמה שאני מסביר, לא, השפעת סמים לא מנטרלת את זה ולא מפריעה לזה ולא כלום, בשום צורה. עכשיו השאלה היא כזאת, מהם שיש לו הפרעה נפשית ונגיד שזה הופיע לו אחרי לקיחת סמים או בעקבות לקיחת סמים, אז מה האמת, זה בגלל הסמים או לא בגלל הסמים? אז מה שאני אומר, יכול להיות שנוצר טריגר, אז מה שאני אומר, בדיוק, אז מה שאני אומר זה כזה דבר, מצד האמת יכול להיות כזה דבר, אם בן אדם בתוך תוכו נגיד, לא היה פחד, לדוגמה, מזה שיבואו לו רוצחים, אה? עכשיו עוד לא הגיוני. לא, בוא נגיד בן אדם, נגיד מפחד שהולכים לפגוע בו. אם בן אדם רגיל לא הייתה לו מחשבה שהוא מפחד שהולכים לפגוע בו, סמים לא היו יכולים ליצור לו את המחשבה הזאת. בן אדם שהייתה לו מחשבה כזאת, והוא לא טיפל בה, והדחיק אותה, ומה שזה לא יהיה, הסמים עוררו לו את המחשבה הזאת, אבל הם לא יצרו לו את המחשבה הזאת. ולכן גם הפתרון, ולכן זה לא בהכרח קשור לסמים. זאת אומרת, אם אנחנו נפתור לו בתוכו את הפחד שלו מפגיעה, אז מה זה משנה אם הוא לוקח סמים או לא לוקח סמים? כי לא הסמים יצרו את הבעיה, הסמים רק עוררו את הבעיה. אבל הם לא יצרו את הבעיה, ולכן הפתרון הוא לא תלוי בצריכת הסמים. אתה יכול להמשיך לצרוך סמים, והסמים רק כאילו נגיד עוזרים לך להיות לא נורמלי נגיד. אבל אם אתה בתוך תוכך תהיה נורמלי, ובתוך תוכך נגיד לא תפחד מ-X, אז גם מסמים אתה לא תפחד מ-X. ולכן, היה מישהו שבא לפעם לטיפול שהוא רוצה שאני אעזור לו שכשהוא ייקח סמים שהוא לא ייכנס לחרדות. לא, יש בן אדם שהוא לא בחרדות, וכל פעם שהוא לוקח סמים הוא נכנס לחרדות, והוא רוצה שאני אעזור לו שהוא יכול לצרוך סמים ולא ייכנס לחרדות. זה מה שהוא רוצה. נכון. הוא יושב עם חברים, מה השניים, והם סבבה, והוא נכנס לחרדות. ומה האמת? שהסמים רק הזכירו לו איזה חרדה אחרת. החרדה לא נוצא בגלל הסמים, הייתה בלי קשר לסמים. אז בודקים מה החרדה, ומטפלים לו כמו חרדה רגילה. עכשיו אפשר לנסות להבין למה כשאתה לוקח סמים יש לך את זה, למה כשאתה לא לוקח אין לך את זה, אפשר לנתח. אבל בגדול הסמים הם לא, הם כמו נגיד מצב של שינה. נגיד שמאם ישן ובשינה נגיד הוא חולם שהוא מפחד שימשוך אותו איזה אריה. אז גם במשך היום הוא חשב על זה. רק מה, הוא דחיק את זה איפשהו. אם במשך היום היה בא מולך אריה, לא היית מפחד ממנו? גם באמת בא מולך עכשיו הערוץ אריה, לא תפחד ממנו? אין אפשרות שבחלום אתה פתאום תחלום שאתה מפחד ממנו. או אין סיכוי שזה יקרה. לא יודע, אין אפשרות, אין סיכוי, אין היגיון שזה יקרה. אבל אם עכשיו במשך היום, ירוץ מולך אריה פיזית, באמת רץ מולך אריה, כל יום בעבודה רץ רודף אחריך אריה, וזה לא מפריד אותך,
אז מה ההיגיון שתחלום בלילה שאתה מפחד מזה? אין היגיון. ולכן חלום הוא גם מצב שאתה מציף דברים מהתת מודע החוצה. אותו דבר גם סמים, אבל הסמים עצמם לא יוצרים את הבעיה. הם רק אולי גורמים למוח לא להדחיק את הבעיה או משהו כזה. אבל הבעיה לא נוצר בגלל הסמים, ולכן הסמים גם לא עופרים לפתרון הבעיה. ולכן הרבה פעמים, עוד דבר נוסף, כשמישהו שואל אותי אם להפסיק לקחת סמים או לא, אני אומר לו לא, אתה רוצה לקחת, תיקח. כי מצד האמת, אמנם אני יכול לחשוב שזה מיותר, אבל מצד האמת, מה זה סמים? אפשר להגיד שגם מזון זה סוג של סם. גם מזון זה סוג של סם. כשאתה לוקח מזון, הוא גם משפיע לך על התחושות ועל זה. כל דבר זה סוג של סמים. גם כשאתה מדליק מזגן, זה גם סוג של סמים. זה פתאום משנה לך את התחושות, ונגיד תחושה אחרת. עכשיו, אני לא חושב שאתה חייב לקחת את זה. עכשיו, יש סמים שגם דופקים אותך בהרבה דברים. אבל לא מחויב שתפסיק אותם. זה לא בשביל שזה יעבוד, אתה צריך להפסיק לקחת סמים. לא. אם אומרים לך שבשביל שהטיפול יעבוד, אתה צריך להפסיק לקחת סמים, זה אומר שהטיפול לא מספיק טוב. זה אומר שהטיפול מראש מבוסס על איזה אמונה. הוא כאילו אומר, תראה, אם אתה לוקח סמים, אתה חושב בצורה מסוימת, ולכן אתה לא יכול לקחת סמים, ואז תחשוב בצורה אחרת, ועל בסיס זה נלביש לך את הטיפול. אבל אז זה אומר שזה לא מספיק עמוק, כי אז זה כאילו תלוי באיך אתה חושב. זה כאילו, אם תאמין שככה וככה, הטיפול יעבוד. אם לא, זה לא יעבוד. אבל אם יש טיפול שהוא מספיק טוב, מה זה משנה אם אתה לוקח סמים או לא, קח סמים, אל תיקח סמים, מה שאתה רוצה תעשה, זה לא משנה. עכשיו, זה נכון שבסופו של דבר, אם אינם יטפל בעצמו, במרכאות, אז הוא יוכל להגיע למצב שהוא לא יצטרך לקחת סמים, שהוא יפסיק לקחת סמים, בוא נניח שהוא כנראה יפסיק לקחת סמים. נניח. בהנחה שהוא רוצה לחיות חיים נורמטיביים, אבל זה לא, אבל לא מחויב שכדי שהטיפול יצליח, אתה צריך להפסיק לקחת סמים. זה לא, זה לא המהות. יש פה עוד היבט שהרבה פעמים הסמים הם בכלל תוצאה של משהו אחר. ואם בן אדם מתמקד ב-אני צריך להפסיק לקחת סמים או לא לקחת סמים, כן לקחת סמים, הוא מבלבל עצמו את המוח על סתם. כי המלחמה, גם אם אתה רוצה להפסיק לקחת סמים, המלחמה לא צריכה להיות בלקיחת סמים. הלקיחת סמים זה סתם סיפור, זה לא המהות של העניין. אתה, אם אתה רוצה להפסיק לקחת סמים, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק איזה טוב זה נותן לך, איזה תחושות רעות יש לך כשאתה לא לוקח, איזה תחושות טובות יש לך כשאתה כן לוקח, ולהשיג את התחושות הטובות האלה בלי זה. משהו כזה. אבל להילחם בסמים כקונספט, אני צריך להילחם בסמים, זה מיותר וחסר כל, כאילו זה סתם. אין לזה משמעות. מצד האמת אין לזה משמעות. זאת אומרת, גם אם זה יעבוד, זה לא באמת יעבוד לאורך זמן. בשורה התחתונה, סמים לא יוצרים שום בעיה, הם אולי מעוררים בעיה, אבל הם לא יוצרים לך את הבעיה. ולכן פתרון אמיתי גם לא תלוי אם תיקח או לא תיקח סמים, הוא תלוי באיך החשיבה שלך תשתנה. זהו זה. הבנו, כולל סמי הזיה, כולל סמי זה, כולל סמי הכל. מה שזה לא יהיה, כולל כל סמי. הבנו. עכשיו בוא נניח נגיד שיש סמי הזיה שגרמו לבן אדם נגיד לא לראות בחושים. נגיד שהוא לא רואה משהו. האם זה הפרד לטיפול או לא? אז מה האמת? בוא נגיד שם, נגיד, עוצם את העיניים. עוצם את העיניים. עכשיו, הוא גם לא רואה, נכון? בן אדם שעוצם את העיניים, רואה מה קורה? לא רואה מה קורה, נכון? אוקיי, אם טיפול אמור להיות תלוי אם אתה עושה את העיניים פתוחות או לא? מה זה משנה? עכשיו, אם נגיד בן אדם אומר, תראה, כל פעם שאני עוצם את העיניים, אני רואה מולי פילים. אז אני חייב להגיד לו, תפתח את העיניים, או אני יכול להגיד לו, תעצום את העיניים, וגם שתעצום את העיניים, אתה לא תראה את הפילים ולא תפחד מהם. זה הרעיון, לא להגיד לו, טוב, תראה, אתה חייב לפתוח את העיניים, ואז אני אעזור לך לברוח מהפילים. לא, תעצום את העיניים, ועדיין אעזור לך לא לראות את הפילים. עכשיו, סם לא יכול לשנות לך את החושים יותר מאשר, נגיד, לעצום את העיניים. נגיד, אם אתה עוצם את העיניים, אתה לא רואה מה קורה סביבך. עכשיו, סם הוא לא יותר משנה לך את החוש מאשר אם אתה לא רואה, נגיד, או לא שומע. כאילו, זה כמו ש... אה? איך אתה רואה? כי יש לך חושים, יש לך חוש ראייה, נכון? לא, אני מסביר לך את ההיגיון, אני כבר אותך את התשובה, יש חוש ראייה? כן. עכשיו אתה עוצם את הלב, אתה רואה? לא. אוקיי, אם אתה מסכים איתי שההפך של רואה זה לא רואה? כן. יש משהו שיותר הפך של רואה מלא רואה? אין אפשר, נכון? זאת אומרת, מה ההפך של רואה? לא רואה, נכון? זאת אומרת, שמצד האמת, אם מישהו אומר כשאני עוצם את העיניים, מבחינתנו, אין לו חוש ראייה עכשיו, נכון? אם קושר לך את העיניים, אין חוש ראייה. נכון? יפה, זאת אומרת עכשיו, זאת אומרת, סם, מה יכול לעשות? יכול להראות לך דברים אחרים נגיד, לדמיין דברים, כל מיני עניינים. אבל זה מה זה יהיה? זה יהיה דומה ללא רואה.
לא רואה, הנה, לא רואה, לא רואה מה קורה. תשימו לי רכב, לא רואה אותו. נכון? אבל עדיין, זה שאתה לא רואה, זה שאתה עיוור, נגיד, עיוור. מה, הוא לא, אי אפשר לטפל בו אם הוא עיוור? הוא חייב להיות משוגע כי הוא עיוור? לא חייב להיות משוגע. בוא נגיד שמישהו באמת רואה מפלצות שרודפות אחריו, נניח. אז מה, זה אומר שהוא חייב להיות משוגע? לא חייב להיות משוגע. נגיד שאני אומר, נכון, המפלצות רודפות אחריך, אבל פיזית הן לא משפיעות עליך, ולכן אתה יכול להתעלם מהן. ואתה חי בעולם שבו אנשים לא רואים את המפלצות, אז תפסיק לדבר על זה, זה הכל. בעיני מי? מה הפרמטר לשיגעון? אם מישהו רואה מפלצות שרודפות אחריו, זה לא שיגעון, אז מה כן שיגעון? מה, אנשים מגדירים כשיגעון? מה זה שיגעון? איך אתה מגדיר? אני לא מגדיר שיגעון. משוגע זה אני. זה שיגעון אני. אני אקח עליי את ההגדרה. אני מסביר משהו אחר. הסמים לא... משפיעים. זה יכול להשפיע, אבל נשים, נאמר, כשמישהו לקח סמים לכושר שיפוט שלו. כשהוא לקח סמים בים, בחוף, בסוף נכנס לתוך המים טבל, לא יודע למה. או שקפץ מהחלון וחשב שהוא ציפור. כל מיני סיפורים, אני לא יודע אם... אבל היה לו בראש שהוא חשב שהוא ציפור לפני כן. היה לו בראש פח, היה לו רע מזה שהוא פה, היה לו משהו לפני כן. זה נכון שהסמים פתחו את זה, אבל זה לא רק בגלל זה. זה כמו נגיד מישהו... שנגיד הוא פתאום, נגיד, יפסיק לפחד מאיזה... ממה חושבים עליו, ואז הוא הולך לפגוע באנשים.